ולעילוי נשמת הרב יעקב בן מרגלית. יעקב חיים בן מרגלית. אנחנו נתחיל דרוש א', ואחר כך את הדרוש האחרון בבת השם. נראה דרוש א'. המדרש ילקוט קדושים תהיו כקדוש אני, אם מקדישים אתם עצמכם, מעלה אני עליכם כאילו קידשתם אותי. משהו עליון. או אינו אומר אלא אם קידשתם אותי, אינו מקודש. אולי הכוונה קדושים תהיו כקדוש אני, והכוונה היות שאני צריך להיות קדוש, לכן אתם תהיו קדושים. אבל אם אתם לא מקדשים אותי, אני לא אקדוש חלילה. או אינו אלא אם קידשתם אותי, אינו מקודש. ובלב אינו מקודש, תלמיד לומר כקדוש אני. בקדושתי אני. בין מקדישים אותי ובין אינם מקדישים. רק מה הכוונה קדושים תהיו כקדוש אני? הכוונה, אם אתם מקדישים את עצמכם, מעלה אני עליכם, כאילו קידשתם אותי. אבא שאול מגיע ואומר, משלים את דברי המדרש, פמליה של מלך, מה עליה לעשות? להיות מחכה את המלך. דיינו לצפות למלך ולנסות לעשות את דבריו ומצוותיו. ככה הדרש שפשון מסביר בהמשך, אדון שבועו, תמוע, הדרש שפשון אומר, המדרש הזה תמוע. מתוך דברי הדרש שפשון בהמשך הדברים, רואים שהתמיות המרכזיות שלו זה, מה הכוונה, מה המשמעות שאם קידשתם אותי, כאילו קידשתם, אם אתם קדושים כאילו קידשתם אותי, מה היה הצד של המדרש שכאילו, שאפשר אולי לומר, שאם אנחנו לא מקודשים, גם הקדוש ברוך הוא לא מקודש, איך יכול להיות כך דבר? אנחנו ללמוד את זה מהפסוק שזה לא ככה. וגם מה המשמעות של אבא שאול, שאומר מה התפקיד של הפמליה של מלך. אומר הדרש שפשוט, כל הדברים האלה, לפי הפשטות, שהמדרש מדבר, אני כבר מקדים כבר את התאונות, לפי הפשטות, שהמדרש מדבר על הקדוש ברוך הוא, אז לא מובן באמת מה היה הצדדים, מה היה הצד להגיד שקדוש ברוך הוא לא קדוש, או כל הדברים האלה. מגיע הדרש שפשוט ומסביר שלא כל המדרש, כל המסע ומתן של המדרש מדבר כלפי הנשמה והרוח והנפש, אבל לא כלפי הקדוש ברוך הוא בעצמו. הקדוש ברוך הוא בעצמו לא בתוך התמונה פה, בגלל שהוא ודאי עליון ומרומם, וזה לא קשור למעשים שלנו. בואו נראה את זה בפנים. ויש לומר, דייסה בזוהר, כדבורו קדשו בריחי לברנש, כשקדשו ברוך הוא בורא את הבן אדם, הוא עשה אותו בדיוק נעולוה, דהיינו עשה אותו באותו צלם עליון, ונפח ברוך הקדישה דקולין בטלף. הוא החליף בבן אדם רוח קדוש, שזה כלול משלוש נפש, רוח ונשמה. הכי עליון, והאילה מכויל הוא נשומה. הנשמה זה הכי עליון מהכל. והיא האי נשמוס הקדישה האילו בפלחון אורחי, אם הנשמה הולכת בעבודות אחרות, אי היא דסוי והיו מטמא אותה. ונופיק בפלחון לדמורה יוצא מעבודת המלך, עבודת הבורא. בגין דטלף, למה? כי הם כולם שווים. בגין דטלף חיילים אילאים קילו אחד. כל השלוש חיילים האלה, השלוש דברים האלה, נפש רוח נשמה, הם אחד. ולדו נמר אוי לך אסחחון יחקה ורואה כסיל. לכאורה לא כל כך מובן בדיוק דברי הזוהר הקדוש. השמשון את הרמז, שהרמז מסביר את זה מאוד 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 יפה. הרמז בתחילה שואל, זה קשה, איך יכול להיות כדבר על הנשמה? זה הרי חלק אלוקם ממעל, איך יכול להיות באדם מטמא את הנשמה? מה זה לטמא את הנשמה? זה קשה, איך האדם מטמא את נשמתו, ואיך אפשר שתשלוט הטומאה בעצם כל כך רוחני ועליון? לכן אומר הזוהר הקדוש, כי טעם התייחסות טומאה לנשמה, מפני שנפש ורוח נשמה משתתפים יחד, והיו לאחדים. ולכן, ברגע שהרוח והנפש, הגוף, הרוח והנפש נטמאים, והנשמה שוכנת איתם ביחד, בחוד המחת, בשכנות, אז זה נחשב כאילו כביכול גם הנשמה נטמאה. בעצם או לא בעצם? ככה זה קצת נראה. מפני שרוח נשמה משתתפים יחד והיו לאחדים, ואם כן, כיוון שנפגנה הנפש שהיא מעולם העשייה, ששם הרע מרובה על הטוב, מזו מגיע פגם לרוח ונשמה. על דרך שנאמר הולך את חכמים יחכם ורואה כסילים ירויה. וכיוון שהנשמה היא שלמה, ממנה יושפע אור לרוח ולנפש, שמשתתפים ממה. וזהו הולך את חכמים, ולהפך סייפה דקור ומבואר. כלומר, אם הנשמה שולטת, אז אם השולטה על הרוח והנפש, ממילא גם הרוח והנפש מתעלים והם מגיעים לשלמות, כי הם מקבלים את האור הגדול.
אבל אם זה הפוך, אם הרוח והנפש הם חוטים, אז הם חלילה פוגמים בנשמה. זה מסביר הרמז על דברי הזוהר הקדוש של העניין הזה, שהזוהר הקדוש מרחיב בעניין שהם נמצאים ביחד, ויש כזה מושג שהנשמה יוצאת מפלחון הדמור, אז זה על ידי שעושים עברות ברוח והנפש, ששם הרע כן שולט, ופוגם גם בנשמה, כי הנשמה שוכנת איתם ביחד. זה בתקציב. עד כאן לשונו בקיצור. ובפרשת ויקרא כתב הזוהר בבת כהן, דו נשמוס הקדישי ויקרא ברטה דמלכה, הנשמה נקראת הבת של המלך, ונשמוס הקדישי מזיבוגי דמלכה ומטרוניס נפקה, ולכן הנשמה נקראת מאוד מאוד גבוהה. וכן בפרשת כי תצא, איס נשמוסה ואי מטרוניסה. דהיינו שהיא נמצאת מאוד מאוד גבוהה, שהיא נמשכת מהמלכות שבאצילות. ובלאו הוכי אומר הזוהר השמשון, גם בלי שאנחנו נכנסים להגדרות המדויקות בזוהר, ידוע שהנשמה היא חלק אלוקה ממעל. ולכן מה? ברגע שזה חלק אלוקה ממעל, הקדושה של הנשמה מאוד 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 גבוהה. אומר הזוהר השמשון, ולכן מה זה הסיכום של כל זה? ולכן הנשמה בעצמה אי אפשר לקמות אותה, היא קדושה, בעצמותה היא קדושה. הפגם ברוח ובנפש, גם שהם יותר קרובים לגוף, והם שוכנים איתה ביחד, זה יכול להשפיע עליה. אחרי הקדמות האלו, אומר הזוהר השמשון, מובן היטב דברי המדרש, וכמו שהקדמנו, מה שהמדרש אומר כי קדוש אני, מה שהמדרש אומר שאולי אני כן קדוש או לא קדוש, יש צדדים, זה הכל הולך על הנשמה, שהנשמה זה חלק הולכה ממעל, שזה נקרא, אפשר להגדיר את הנשמה כביכול שזה הקדוש ברוך הוא בעצמו, אפשר להקריב את זה יותר. הגמרא ברכות אומרת חמש דברים מגבילים, כמו שהנשמה רואה מסוף העולם ועד סופו. זאת אומרת שזה יותר קרוב, שאפשר להגדיר את זה יותר, לדבר על זה כאילו שזה הקדוש ברוך הוא, ועל זה יש את כל המסע ומתן במדרש, ונראה את זה לפנים. ובזה נעבור לביאור המקדש, המדרש. כאילו מתעמתו שבגלל שהם ניתנים היא בצער, היא איתה. אם היא קדושה מהתמותה הכי נראה. כן, זה משהו גם שאלנו קודם. המילים של הרמז, הוא אומר שזה פוגם בה. זה עושה קצת פגם. האם זה פגם אמיתי, או שזה פגם בגלל שהיא שכנה שזה, לא יודע. קשה לדעת, אבל זה עושה איזשהו משהו. היא שוכנת איתה ביחד, כן. בואו נראה את זה בפנים, ובזה נבוא לביאור המדרש. אם המדרש מתחיל, אם מקדישים אתם עצמכם, דהיינו מה הכוונה, מקדישים אתם עצמכם, הכוונה נפש ורוח, שזה חלקים, אפילו שהם חלקים רוחניים, אבל הם חלקים שצריכים להתקדש, למה? כי הם נמצאים בעולמות, כמו שאמר עולם האפייה, עולמות ששמה שוכן קצת רע. שבזה, אם הם יקדשו את זה, ישתקפו עם הנשמה. החיבור שלהם לנשמה תהיה חיבור טוב, חיבור נכון. אב מעלה אני עליכם כאילו קידשתם אותי, מה הכוונה? כאילו קידשתם אף את הנשמה שהיא חלק ממני, אף על פי שהיא קדושה מצד עצמה. זאת אומרת, מה שהמדרש אומר שמעלה אני עליכם כאילו קידשתם אותי, הכוונה כאילו קידשתם את הנשמה. או אינו אומר, אלא אם קידשתם אותי, הרינו מקודש ממה והינו מקודש, מה הכוונה מדביר הזה לשושון? הכוונה על הנשמה. שיכול להיות, שזה באמת לא כמו שחשבנו, הנשמה גם כן בעצמותה, לא ממש קדושה, ויצחה שהבן אדם יקדש אותה. דהיינו, אם קידשתם את הנשמה במעשיכם הטובים, היא מקודשת. ואם לאו אינה מקודשת מצד עצמה, למה? כיוון שהנשמה בתוך הגוף נשתלחה לתוך הגוף, היא איבדה קדושתה, אולי היה צד לומר, אומר המדרש, שהנשמה מכיוון שנכנסה לגוף, נכון שלפני כן נמצא בעולמות מאוד מאוד גבוהים, חלק הולכה ממעל, אבל כשיורדת לגוף, היא מאבדת את קדושתה. ונפקא מינה, שאין לכם כל כך עונש, תחללו אותה. אם מחללים דבר שזה כולו קדוש, יש בזה עונש. אבל אם זה דבר שכבר הוא לא כל כך קדוש, זה פחות. וזה מעילה. כן, הדבר הראשון מנסה להביא מה חשוב לנו לדעת, מה, האם הנשמה קדושה או פחות קדושה. תלמיד לומר כי קדוש אני, שגם זה הולך על הנשמה, בקדושתי אני, בין מקדישים ובין אינם מקדישים. ואם אני קדוש, אף הנשמה שהיא חלק ממני היא קדושה. זאת אומרת, ברור שהפסוק כי קדוש אני הולך לקדוש ברוך הוא בעצמו. אבל הכוונה כי קדוש אני היות, שאני הרי קדוש, זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר המדרש. אם יש לנו צד לומר שגם הנשמה, כשהיא ירדה לגוף, היא איבדה את קדושתה,
ולכן העבירות שאנחנו עושים לא כל כך חמורות, כי אנחנו לא כל כך פוגמים בקדושה שהיא מושלמת, על זה הוא אומר, לא, כי קדוש אני, הנשמה זה חלק אלוקה ממעל, דיין זה העצם הרוחני הכי גבוה שיש, שזה נחשב כחלק אלוקה ממעל, ממילא ודאי שהיא לא מאבדת את קדושתה גם כשהיא בגוף. תלמיד לומר, כי קדוש אני בקדושתי, אני בין מקדישים ובין אינם מקדישים. ואם אני קדוש, אף הנשמה שחלק ממני קדושה מצד עצמה. וממילא, יש לכם להיזהר שלא לפגום אותה ולטנפה במעשיכם הרעים. על ידי העבירות, קצת פוגמים בזה. כי הפמליה של מלך יש לה להיות מצפה לכבד את המלך, לעשות כל מצפתיו וחוקיו ומשפטיו. ממילא עבר השלטון גם כמו מסביר, לפי המהלך הזה מובן מה אבא שאול לא חולק, מה אבא שאול מוסיף פה. לפי הפשט הפשוט זה הולך על הקודש ברוך הוא, אז קצת קשה להבין מה המשל, מה קשור המעשים של בני ישראל לפמליה של מלך, לכאורה, ככה אני מבין שזה הכוונה של עזר השמשון, כי לכאורה יש יהודים ואנחנו עבדים של הקודש ברוך הוא, אומר לנו לעשות מצוות, אנחנו עושים מצוות, למה זה קשור לפמליה של מלך? מאיפה אנחנו נחשבים פמליה של מלך? יכול להיות שהיו יכולים להסביר את זה, אבל בפשטות, עזר השמשון זה נראה שהוא גם מתקשה בחלק הזה. עכשיו שעזר השמשון מסביר שזה הולך על הנושא של הנשמה עם הרוח והגוף, שהרוח והגוף, הרוח והנפש, אולי גם הגוף, מתלווים לנשמה, אז הם נחשבים כמו הפמליה של הנשמה, כמו אלה שמתלווים איתה. אז הם נחשבים כמו פמליה של מלך. הנשמה היא כמו המלך, כי היא חלק אלוקה ממעל. הרוח והנפש זה כמו הפמליה של המלך. וכמו שהפמליה של המלך מצפה לכבד את המלך ולעשות כל מה שהוא אומר שבכך הוא מתכבד, ככה גם אנחנו, על ידי המצוות שאנחנו מקדשים בזה את הרוח ואת הנפש, אנחנו מתנהגים כמו הפמליה של המלך. וזה ההמשך של המדרש. המדרש מתחיל ואומר, מי שמקיים את המצוות, מעלה אני עליו אם אתם קדושים. זאת אומרת, אתם ברוח, הנפש והגוף קדושים, מעלה אני כאילו קידשתם גם את הנשמה. ו... כשאתם עושים ככה, אתם מתנהגים כמו הפמליה של המלך, שככה צריך להתנהג, שבכך הוא בעצם מכבד את המלך. אז בעצם במילה אחת, עזר השמשון פה לקח את כל המדרש הזה, והוא הסביר את זה כגוף, רוח ונפש עם הנשמה, שבן אדם צריך לדאוג לא לפגום את הנשמה, שהיא בעצמה קדושה, היא בעצמה קדושה, והיא לא צריכה. הנשמה לא צריכה למעשים שלנו, אולי זה יתרץ את חלק מה שהעירו פה. הנשמה לא צריכה את המעשים ואת המצוות שלנו כדי לקדש אותה, זה מה שבעצם המדרש אומר, כי היא בעצמה קדושה. הנפש והרוח זה נראה שכן צריכה, כי היא נמצאת במקום, בעולמות שהרוב זירה, כמו שזה השמשון יזכה פה באמצע, אבל הנשמה היא כולה טוב, היא לא צריכה אותנו, אבל אם אנחנו עושים עבירות, אנחנו מטנפים אותה ואנחנו פוגמים בה. ועל זה יש את העזרה במדרש, שאנחנו צריכים, עזרה שהמדרש מסביר את הפסוק, שאנחנו צריכים להיזהר בקיום המצוות, ולשמור על הרוח, ועל הנפש, ועל הגוף, ובכך אנחנו שומרים על הקדושה של הנשמה שהיא לא תיפגם. דיין בסבת משפוט עם הפסוק וחלקו ריש את ביתו לאמר, ותצא כצאצא העבדים, שגם שם הוא מסביר, שמזהירים את הנשמה שהיא לא תטנף את עצמה. זאת אומרת שאין, שהוא אומר שלעשות כל מצוותיו, חוקיו ומשפטיו של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת שאין יחס לנשמה שכאילו היא קדוש ברוך הוא לגמרי, רק לעניין לא לטנף אותה, אבל לא שזה, חוקיו ומשפטיו זה חוקיו ומשפטיו של השם, לא ש... ודאי, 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 כשאנחנו עושים מצוות, אנחנו מקדשים את הנפש ואת הגוף, את הנפש ואת הרוח, ובכך אנחנו גורמים שהנשמה לא תיפגם, כי אם אנחנו מתמים או משאירים את הנפש והרוח והגוף שלא מקדשים אותה, והיא נמצאת ביחד מחוברת עם הנשמה, זה עושה פגם לנשמה. כן, אבל אנחנו לא מתייחסים לנשמה ממש, כי בהתחלה זה נראה שמתייחסים למשל, כאילו זה חלק לא קלמל, זה כאילו זה חלק לא קלמל. לא, אין עירה מהנשמה. לא, אין כל החלקים, אבל זה חלק הזה. הכל זה הקדוש ברוך הוא. כי בדרך זה יבואר מדרש אחר שם בילקוט. המדרש אומר, העליונים מכתירים לפני הקדוש ברוך הוא שלוש קדושות, קדוש, קדוש, קדוש. מה הקדוש ברוך הוא עושה? נותן בראש אחד, נותן בראשו אחד, ושתיים בראשן שישראל עבדו דכסי כי קדוש אני והתקדישתם והייתם קדושים, שיש פה שלוש פעמים קדוש, שמה הקדוש ברוך הוא עושה? אחד ולוקח על עצמו, שתיים והתקדישתם והייתם קדושים, שהכוונה שהוא נותן את בראשן של בני ישראל, והוא תמוה מה הכוונה במדרש הזה.
לפי דרכנו, אומר הרבה השפשון נוסי שפן, שאף על פי שבמלאכים לא מצינו אלא חלק הרוח, למלאכים אין גוף ואין נפש, רק רוח, כי דכתיב אויס תמלוך רוח אויס, מכל מקום, גם הם, כשבאים בעולם הזה, מתלבשים כדמות בני אדם, כדי יצא בזוהר בכמה מקומות. ואין בפרשת ועירה, בשנתה דנוכסי לאלמם, מסלבשים דאוויר וביסוי דגולמן, דהיינו המלאכים, כשיורדים לעולם הזה, יכולים להיראות כמו אנשים רגילים. ואין עוד בפרשת משפוט עם איס מלוכין ומשמשים לגופה. יש מלאכים שמשמשים לאנשים. יורדים פה לעולם והם משמשים את האנשים. או אולי שהם לא יורדים בעולם משמיים, משמשים, עוזרים לאנשים. ואיס מלוכין ומשמשים לנשמוסה. ואיס נשמוסה לנשמוסה. ומלאכים למלאכים. כי גבוה מעל גבוה שומר, יש הרבה הרבה דרגות. ולכן, ברגע שאנחנו ביארנו שיש מלאכים שמשמשים את האנשים, אבל עכשיו מובן, אומר הרבה השפשון, העליונים מכתיעים לפני הקדוש ברוך הוא בשביל יש קדושית. מה הכוונה שלוש קדושות? מה המשמעות של השלוש קדושות? הוא אומר, זה שהצדיקים, האנשים פה בעולם הזה, מתקדשים בנפש רוח נשמה, נפש רוח מתקדשים וממילא הם שומרים על הנשמה שלהם שתהיה בקדושה, העליונים את זה, הם מכתיעים בזה את הקדוש ברוך הוא, הם מעלים את זה לפני הקדוש ברוך הוא. העליונים מכתיעים לפני הקדוש ברוך הוא בשלוש קדושות. בנפש, רוח ונשמה של הצדיקים. דהיינו, זה נראה שהפשט פה שמעלים את המעשים טובים של הצדיקים לפני הקדוש ברוך הוא. מה עושה הקדוש ברוך הוא עם המצוות האלה שהמלאכים מגישים לפניו? המלאכים, הכוונה, ככה זה נראה מפני המעלה של הדבר שלנו, המלאכים שמשמשים את האנשים, שהם בעצם מגישים לפני הקדוש ברוך הוא את הכתרים, הכוונה, את המצוות ומעשים טובים שהם עושים, שמקדשים נפש, רוח, נשמה, שזה כנגד, זה נקרא שלוש קדושות. נפש, קדושת הנפש, קדושת הרוח, קדושת הנשמה. אבל הקדוש ברוך הוא מה עושה עם שלושת אלה? אחד הוא נותן בראשו למה, אומר הרבה השפשון זה כנגד הקדושת הנשמה, כי זה בעצם רק קדושה שאנחנו שמרנו עליה שלא תתענף, אבל לא קידשנו את הנשמה כנשמה, זה חלק הלוקם ממה, זה קדושה בפני עצמה. אז זה הקדוש ברוך הוא נותן על ראשו, כי זה החלק שלו. לפי שהנשמה היא קדושה מצד עצמה, אז הקדוש ברוך הוא נותן בראשו. אבל שתיים בראש בניו, כנגד נפש רוח, שהצדיקים מקדשים אותם, שמזה נעשה כתר, שזה נפש, כתר של הנפש וכתר של הרוח, זה הקדוש ברוך הוא נותן בראש הצדיקים, כי זה בעצם מה שהם קידשו, אז זה שייך להם. ועוד, אז זה פירוש נפלא בביאור של המדרש, של המושג הזה, שמקדשים את הקדוש ברוך הוא, המלאכים מקדשים את הקדוש ברוך הוא בשלושה קדושות, הכוונה שהם מקדשים את הקדוש ברוך הוא בשלושה קדושות של המעשים של בני ישראל, אבל אחד הקדוש ברוך הוא נותן על עצמו, כי זה קדוש בעצמו. קדושת הנשמה זה היה קדושה שלא היהודים עשו את זה. קדושת הנפש והרוח, זה היהודים עשו את זה, הצדיקים עשו את זה, זה הוא נותן על ראש בניו. ועוד פירשנו בדרך אחר, לאל פרשת מקץ, על פסוק, רק הכיסא יגדל ממך. מהלך אחר. ובדרך זה ממשיך את זה השלשון באותו מהלך, נבואה מדרש סוף פרשת שמיני. כתוב בפסוק, והתקדישתם ויצא קדושים כי קדוש אני, כשם שאני קדוש, כך אתם תהיו קדושים. כשם שאני פרוש, כך אתם תהיו פרושים, והוא תמוע שוב פעם קשה, אומר הרבה השפשון. איך אפשר לתבוע מהאנשים להיות כמו הקדוש ברוך הוא? איך אפשר שיהיה אדם קדוש ופרוש כבורו עם הגוף מלא תאוות? הקדוש ברוך הוא נותן אותנו עם גוף שמלא תאוות ואומר לו להיות כמו הקדוש ברוך הוא, זה הרי לא יכול להיות, הגוף נשאר תמיד לתאוות, אומר הרבה השפשון. גם כן, לפי המהלך הזה שהסברנו כל הזמן, שכשהקדוש ברוך הוא אומר לנו להיות קדושים כמוהו, הכוונה להיות קדושים כמו הנשמה, זה מה שהוא אומר, אלא לפי שהנשמה קדושה, ואין לה עסק בענות גופניות, אפילו שהנשמה נמצאת בגוף, שהיא חלק אלוקה ממעל, ולכן אין לה שייכות לענות גופניות, אפילו שיש לה, שהיא בתוך הגוף, והרוח חוטא בהרהורים והנפש חוטא במעשה, לכן אומרת הנשמה לרוח ולנפש, כשם שאני קדוש ופרוש, כך אתם תהיו קדושים ופרושים, וזה כבר דבר שאפשר יותר לשמוע. למה? זה כבר אפשר דבר שיותר לשמוע, בגלל שזה נמצא בתוך הגוף, זה משתנה. לא קרה ממעלה, אבל זה בתוך הגוף. כן, אבל זה לא הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה בתוך הגוף, אז הוא מראה, אתה יודע מה, כמו שבוא נקדיש את זה כך, הוא מראה, שאפילו דבר שנמצא ביחד עם הגוף, יכול להישמר. זאת אומרת שהגוף לא חייב להשפיע על כל דבר, אבל הנפש והרוח לא ישפיע. ודאי שמדברים פה על עבודה קשה, כמו שהוא מעבודה, אבל אפשר לשמוע מה הרעיון. בוא נראה גם כן דרוש, בוא נראה את הדרוש. בוא נראה דרוש ו' בסוף הדרוש, שזה הדרך שהוא מביא מאבא שלו, רק נראה דרוש ו'.
אולי אני אלמד את כל דרוש ו', כל דרוש ו', כי זה באמת גם קל וגם קצר וגם מחודש ומעניין. אלמד כל דרוש ו', ובאמצע נגיע למה שעבר שהוא מביא בשם אבא שלו, שלא הרבה פעמים, ממש אפשר להגיד בכל הספר, בכל הספרים שעבר שהוא רק שלוש פעמים, אז זה זכות גדולה ללמוד את זה. בואו נראה. בסף, מועד קטן הגמרא אומרת, מת בנון בית שנה, זהו מיטתו של שמואל הרמתי. אם את שואל את זה ראשים שואל, אם אתה מסביר את זה ב-50 עד 60 מיטת קראת, כדי מה סקרו ורוסים שם בגמרא, הגמרא אומרת מפורש, שמי שמת בין 50 ל-60 זה מיטת קראת, קושה, זה מי קומש מלום הוא, זה מת בנון בית שום, זהו מיטתו של שמואל הרמתי. אם אתה אומר שכל מי שנפטר גם בין 50 ל-60, כולל גיל 52, זה דבר לא טוב, אז מה העניין להגיד שזה... שזה מיטה כמו שמואל, הרי שמואל ודאי שהוא היה צדיק וכנראה זה לא היה מיטת קראת והאיש הזה זה כן מיטת קראת, אז מה העניין להגיד את זה בכלל? ושאר כל הוא דומנמי, אם הם שני קראת, מה השווח שיהיה כמעט אותו ששמואל הרמתי? מה השווח שהוא עושה כמו שמואל ברגע שזה דבר גרוע, זה דבר שמרמז על עבירות? ויש לומר מחדש את זה השמשון, יסוד גדול ומחודש שמי שנפטר בגיל 52 זה לא מיטת קראת, מה שהגמרא אומרת, מת בין 50 ל-60 זה חוץ מגיל 52. ככה נראה מהדבר שעכשיו. יש לומר, דוודאי הטעם של ימי עבודה, שנותינו בהם 70 שנה, מה הרעיון? בדל 20 זה לא מעניין שקרה שמה הרשע. שלמה מורידים את ה-20 שנה? כי 20 שנה בן אדם זה ימי הנאורים שאין בזה, בן אדם לא את הדעת המושלמת, אין אדם עושה תיקון לנפשו. ורק ב-50 שנה נותרים, והוא עושה תיקון לנפשו כמו שעוד רגע הוא הסביר, נפש רוח נשמה חיה יחידה. אמנם שמואל שתכף שגמלתו אמו הביאה אותו לבית השם, כדי שאף בימי נעוריו יעשה תיקון לנפשו, ויהיה פרוש ומובדל משאר בני אדם, אם כן ימי נעוריו עולים לו לחשבון. שמתי מתחיל 52 שנה, 50 שנה של ימי התיקון, כמו שהמרשה אומר, שכל בן אדם יש לו את זה ב-50 שנה אחרי גיל 20, אצל שמואל, הנביא זה התחיל מגיל 2. אם כן, ימי נעוריו עולים לו לחשבון, ש-50 שנה שלו הם כמו 70 לאחרים. מה יש במספר 50 שהמרשה אומר ש-20 שנה בעם לא עושה תיקון לנפשו ורק ב-50 האחרים? אומר את זה השישון מביא מדברי המקובלים, שהרי העיקר הוא 50 שנה כמו שכתבו המקובלים, שאחר ימי הנעורים יש 50 שנה לתקן נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. וכל אחד כלולה מיתר, כנראה בכוונה מכוון לעשר ספירות, הרי 50, משימה אחי, אמו לא ביקשה אליו, ישב שם עד עולם, שהכוונה כמו יובל, 50 שנה. ואם כן, נין בית שונים הם שתי שנים של הענקה, ו-50 שנים שישב שמואל בבית השם, ולא נקרא שמת בשני קראת. שמואל הנביא ודאי שלא מת בשני קראת, כי מי החל מגיל 2 כבר התחיל את התיקון, ועד 50 שנה הפך תיקון מושלם. ומי שמת בנין בית שונים, אומרת הגמרא, זה מיטתו של שמואל הרמתי, כי אם הוא נפטר בדיוק בגיל הזה, זה סימן שכבר תיקן מה שהיה צריך לתקן אף בימי הנעורים, והם לא כמו 70. ואינו סימן לקראת אויל שמת דווקא בשנת נין בית. חידוש עצום ונורא, שזה השישון מחדש פה, שמי שמת בגיל 52 זה סימן מיוחד שהוא כבר השלים את כל התיקון שלו. זה קושייה שיפה גמרא משמע שבגיל 60 ודאי זה לא קראת. ועצים למה שאתה פה עד גיל 70. נכון, כן, התקשרנו לזה, לא יכולים לדברנו לפה למטה, אבל... דבר נוסף, מה, כל אחד יכול להידמות לשמואל שנפטר בגיל 52? לא כל אחד, אם הקדוש ברוך הוא ככה עשה לו, לפי מה? אין סיבה, הוא ישנים פה. אולי זה ייתכן, שמי שמת בגיל 52, ייתכן שהוא יכול להיות שמואל. זה יכול להיות קראת ויכול להיות שמואל, זה בהכרח שזה לא קראת. לא, סימן שהוא תיקן. לא, זה יכול להיות. זה משמע שהוא תיקן. הוא אומר לא, הוא אומר סימן. סימן שהוא תיקן או שהוא צריך תיקן? שהוא תיקן. טוב, זה חידוש מעניין. אנחנו עכשיו נמשיך הלאה. יכול להיות שהוא בא לתיקון קטן, לא, הוא תיקן. אנחנו עכשיו נמשיך הלאה מה שזה השושון מביא בשם אבא שלו. ואגב, אורחי נעירון לעינים, בספר יותר השושון זה רק פעמיים, פה ובמגילת איכה. ואגב, אורחי נעירון לעינים, מה שהקשה אדוני אבי, זיכרונו לחיי העולם הבא, רבי נחמן מיכאל, על הירושלמי. הירושלמי אומר, דאמרינן על הפסוק, מכל משמע נצור ליבך, כי ממנו תוצאות חיים. אומר הירושלמי, מכל מה שאמרתי לך ישמר, למה? למה אתה צריך לשמר מכל מה שאמרתי לך? כי אין אתה יודע מאיזה מצווה יצא לך חיים, לכן תעשה את כל המצוות.
והקשה הוא זל, והפרוש שאין אתה יודע מאיכן מגיע לך חיים, הרי אנחנו יודעים שכל מצווה מסוגלת ושכרה אריכות ימים, ועל כל מצווה ומצווה מתן שכרה אריכות ימים, ואיך קומה שאין אתה יודע מאיזה מהם יצא לך חיים, כל מצווה הוא זה במצווה אחת, וזה כבר יביא לו חיים. והוכנה מאמרינן, שקל הכתוב חמורה שבחמורות וקלה שבקלות, אמר לך, כל המצוות מתן שכרה אריכות ימים, ועוד קשה לפסוק מהו לשון תוצאות חיים. היה צריך להיות כתוב, מכל משמע נצור לי בך, כי ממנו חיים. מה זה האריכות לשון והדקדוק לשון תוצאות חיים? ותראית במה שאמרו חז"ל על הפסוק למוות תוצאות. הגמרא אומרת תוף תוף. קוף גימל, מיני מיתה נבראו בעולם כמניין תוצאות. ואם כן, בשמירת כל המצוות ינצל האדם, ברגע שיש הרבה הרבה מיתות, מבין האבא של הזרע שמשון, שהרעיון זה שכל מצווה ומצווה, יש הרבה מצוות ויש הרבה עבירות, כל מצווה ומצווה, כל עבירה, עבירה ועבירה, זה מצד אחד זה גורם מיתה ומצד אחד זה מציל מיתה. אם אנחנו יודעים שכל מצווה מביאה חיים, ואולי גם כל עבירה יכולה לגרום הפוך, אז ממילא הוא אומר, כנראה שכל מצווה מכוון כנגד סוג של מיתה אחרת. ואם כן, בשמירת כל המצוות ינצל האדם מכל אילו מיתות, מכל אילו מיני מיתות, מפני שכל מין מיתה היא מכוונת לאיזה עבירה, שמי שיעבור עליה יהיה נהנח באותו מין מיתה. וכן להפך, אם לא יעבור אותו עבירה או שיעשה אותו המצווה מכוונת והמסוגלת להציל מאותו מין מיתה, ינצל ממנה. זאת אומרת, הדעה שלו מבין שאם הקדוש ברוך הוא עשה הרבה סוגי מיתות, ואנחנו למדנו שכל מצווה ומצווה שכרה חיים, אז כנראה שכל מצווה ומצווה, או להפך כל עבירה ועבירה, מכוון כנגד מיטה כזו או מיטה כזו מסוימת. אז אם בן אדם, נגיד, עובר עבירה, הוא יהיה נענש באותו מין מיטה. אם הוא לא יעבור את העבירה, או שהוא יעשה את המצווה הזו שמכוונת ומסוגלת, אז יגרום לו שבטוח הוא נצא ממנה. כנראה הכוונה אפילו מזדמן ליד כזה מיטה או משהו כזה. אבל, לפי שאיננו יודעים מיני המיטות, לאיזה מצוות מכוונות בפרטות, וגם אין אדם יודע המיטה שנגזרה עליו, אם הוא יודע איזה מיטה נגזרה עליו, אז היה מיד נזר באותו מצווה לתקן אותה ולעשות את ההפך, או לעשות מצווה הפוכה, להמתיק אותה ולתקן אותה, אבל יכול להיות שהוא עשה איזה סוג עבירה, והוא לא יודע שנגזר עליו בגלל העבירה הזו, המיטה הזו והזו, אז הוא לא יודע מה יעשה לו כנגד להציל אותו מזה. משימוך רקומה ירושלמי אוין דומקו תוצאות חיים, תוצאות חיים זה משמע כל מיני מיטה, יבוטלו מחמת שמירת המצוות. זאת אומרת, הזרע שמשון, האבא של הזרע שמשון, מכניס את זה בפסוק, מכל משמר נצור מבך כי ממנו תוצאות חיים. מה הכוונה? מהמצוות האלו, אתה תנצל מהתוצאות, דהיינו מה שכתוב למוות, למוות תוצאות. אז בפסוק הזה, מפני הזרע שמשון, מרומז העניין הזה, שכל מצווה ומצווה זה כנגד מיטה אחרת. אוי דומה, קרו תוצאות חיים דמשמע כל מיני מיטה, יבוטלו מחמת שמירת המצוות מעתה. צריך להיזהר בכולם, שאם היה אדם יודע מין מיטה שנגזרה עליו, וגם היה יודע איזה מצווה מסוגלת לנצל אותו מין מיטה, היה אדם לשמור אותו מצווה. ואתה, שאינו יודע לא זה ולא זה, צריך להיזהר בכולם. זה הפשט הנפלא והמתוק בפסוק בירושלמי הזה, שהירושלמי אומר, מכל משמע נצור לבך כי ממנו תוצאות חיים, בגלל שאתה לא יודע את כל מיני המיטות, אתה לא יודע מה מכוון כנגד מה, אתה צריך לשמור מהכל. זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. לא יודע כמה פעמים הזכירו אותו, אז פה יש לנו את הדבר התורה בשמו, ששפתיו דובבות בקבע. בואו נראה גם את הדרוש הבא.